תגידו, מה זה הפרטי? איזה חייב שביציר, מחר אני קו עליו בכל מקרה שמי עוד הפעם. אני אשמי בידי של הרי ראש, אבל לא אחר. כן, אבל אז הוא יצטרך לסגור אותו, אבל והם שניהם מוכרים אוטובוס, אם אתה מלכים פספור, אורים, אי, כנסת, כנסת, כמו אותו היום. נוסעים לה 80 יפים, נוסעים שיכול לפרוק, והוא לדבר כמה שאתה מתרבן לבד. ענק.